טוב, יש לי כמה הודעה אחת עכשיו מתומר שלו. היה לי מאוד כיף לנהל את עולמות, והוא מודה לכולכם, אבל החל מהשנה הבאה, ואם הוא כנס עולמות, ייקח לעצמו אורי אביב. סתם, כאילו כתבתי את זה כשאמרים לי אמורים לעשות את זה באחד האפריל, עכשיו את השני באפריל, שפחות... בכל מקרה... זה עדיין היה רגע משעשע, תודה רבה לכם. אחד באפריל, לא ראיתם את זה פעם, נכון? בדיוק. יופי, יש לנו עם זה, אני מזמין את מנהלי הכנס, תומר שלו ואורי נוימן להגיד את דבריהם, אני רואה שאתם פה. שלום, חג שמח, אנחנו בעולמות 2010 מדעי הקסם, ניסינו להכניס את הקסם לתל אביב. במשך יומיים עשינו פה 80 ומשהו אירועים, כמעט כולם באמת באמת קרו כמו שהיה לשם בפניה. קצתם לא קרו בדיוק כמו שתכננו, אבל היו נעיפים בטירוף, ואני רוצה להגיד תודה רבה לכל עשרות המרצים שלכם. שההפקות מקור בימדיות של... אנחנו התחלנו לייצר פה תכנים בהפקות מקור, בדברים מגניבים, ודחסנו אותם בתוך לוז נורא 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 צפוף, כמו שראיתם, צפוף מדי לפעמים, אבל בסופו של דבר הצלחנו לעשות ביומיים מה שבכנסים אחרים עושים אולי בשבוע, אנחנו הצלחנו לתפוס פה תודות ענקיות על כל העזרה שלו. הוא לא כל כך אוהב לבוא ולדבר עם אנשים, זה יותר התחום שלי. אז באמת נשמעי, כאשר אורי נוימן, אני רוצה להגיד תודה ענקית ל-30 ומשהו אנשי סגל, לעשרות מתנדבים, וכל האנשים שעזרו לנו לאורך כל הדרך להרים את ההפקה המיוחדת. לזוהר תל אביב וציוני אמריקה שהפך להיות המתחם החדש והקבוע של כנס עולמות. להגיד תודה רבה לכל האנשים שעזרו לנו להפיץ את השמועה, להביא כמה חנונים חדשים וכמה אנשים פורמליים לחלוטין לשלחנו. ואני רוצה להגיד באמת תודה רבה מיוחדת לכל האנשים שבאו והתנדבו שנה אחרי שנה, או באו כקהל שנה אחרי שנה. התמיכה שלכם בנו זה אולי אחד הדברים הכי חשובים, הכי ממלאי אנרגיות והכי עושים לי כיף לבוא ולהמשיך לנהל כנסים. ולא, זה לא יהיה האחרון. מי שמכיר בשבועות האחרונים באתר של הכנס, כן, אף אחד, נכון? אני באמת עשיתי לנהל סיפור... הוא עבר בפליסות כמו... מתומר ואור. וחגים. גם, גם, בהחלט. אוקיי. יש אורחת מועצת אחר כך. אתם בטח שמתם לב לסיפור הרפתקאות מסמר השיער בין שני עולמות. זה סיפור שבעצם סיפור המשכים במסור ספרי אתה הגיבור, שנכתב על ידי רותם ברוכים. בסיפור הזה החזר איקטול, אני אומר את זה נכון? מישהו מעטי, סליחה, סליחה. כמובן. איקטול, בקיצור, יש לזה משמעות לדבר בשם הזה? הוא מעתיד, ולכן קוראים לו איקטול, בסדר גמור. אז הוא מנסה ומצליח למות בשלל דרכים מאוד מעניינות, כמו להיקטל על ידי המון זוהם, על ידי מתרגמת זוהמת, על ידי זומבים זוהמים, על ידי ניר יניב, שהוא זוהם רק לפעמים. בכל מקרה יש כמה קווי עלילה שמונעים מהבחור הזה למות, ורצו אותו להגיע ממש לכאן, לטקס הסיום. אם קראתם את זה ועשיתם את זה, אז כנראה שאתם מבינים. עדיין אפשר, זאת לא ירד מהכנס, ואולי עכשיו עוד...
20 משהו חודשים. אני מצטער. בסיפור, תומר, מנהל הכנס, קיבל מתנה מאורח כבוד. מה שאתם לא יודעים, זה שתומר באמת קיבל מתנה מאורח כבוד. אז תומר, בוא בבקשה, תראה לנו את המתנה שקיבלת. אוקיי. כן, תראו, אמנם וולטר לא הגיע לכנס, כל אחד בסיבותיו הישירות, אבל יש לי חבר חדש, בזכותו, טריבל אמיתי, עצור! סדרת הספ... שבוע בערך, כן? מחר. אוקיי. קודם לסיים את...
הכנס הזה הביא איתו לא מעט תחרויות, חלקן אפילו הוציאו פרסים אמיתיים לזוכים. ולא נגיד הניקו לזוכים שבהם, שהם אנשים שהשקיעו את כל החיים שלהם בזכירת פלוטי טריוויה חסרי משמעות, שיגיעו לאותה נקודה בזמן שבה הם... כן. ויתנו להם בסך הכל אפוני קסם. שהם לא קיבלו בסוף. תודה רבה. או זה, כן. בכל מקרה, אני מזמין את יעל פורמן, היא פה? כן. מזמין את יעל פורמן להציג לזוכה בתחרות הסיפורים של עולמות 2010. אנשים שאומרים לקבל את התשובות האלה שלי פה, אז הם יצאים? יקחו אותם, אני רוצה לעשות את זה בטר. אבל קודם כל אני רוצה להגיד תודה רבה לשופטים שלי, לקרן לנצמן, לחדווה גרינדנדלר ולנדב אלמוג. קראו את כל הסיפורים בקפידה ונתנו הערות וציונים והגיעו למסקנות. אחרי שסידרתי איתם במשך שבוע במוטף בלי אוכל ומים כדי שהם... הביאו לי את התוצאות האלה, ובסוף הם אכן הביאו לי את התוצאות. עמדתם בזמנים מצוינים. אוקיי, כבר השופטים, תנו לי פה משהו להגיד. אז השופטים רוצים להודות לכלל הכותבים אשר השתתפו בתצפיות. אני הכרתי רבים מן הכותבים מן הכישרון הצעירים אשר מתחילים לפרוח, ונוצפים כנראה רבות מהם בעתיד. מידת ההשפעה של הכותבים בסיפוריהם הפכה את הבחירה לקשה ולעבוד, והשופטים התחבטו רבות לבחירת הזוכים. זה מה הייתה מחלוקת לגבי המקום השלישי, הם לא הצליחו להחליט על מקום שלישי, ולכן במקום מקום שלישי יש לנו שתי תעודות של חביב השופטים, ומקום שני ומקום ראשון, שבמקום השלישי זוכים אנשים בספר מתנת רני גרף, ספר הזה, ימקי מקונטיקה, קבוצה רמלה פרטור, שזה ספר מצוין. המקומות של חביב השופטים, והמקום שני הפרשן יקבלו ספרים כפי בחינתם. עוד מרצאת מנתם. אוקיי. אז בתור של חביב השופטים הראשון, בחור בשם רוני גאון. שם הסיפור זה ביום בו הפסיק הקסם לפעול. אוקיי, הכוח השני של חברים השופטים, אוקיי? בחור בשם תומר אליאס, שכתב את הסיפור, סליחה, הוא נמצא פה במקרה? Time.
מחיאות כפיים, סדור סדריים. אני לא יודעת לך בנהל גיטרו, תודה רבה. אוקיי, ממש כאילו במורד אבן גבירול ושמאלה. כן, אני לוקח טוב בכיוונים. יש עכשיו, אחרי קפנה, יש איזשהו כנס שמתרחש ממש עכשיו, ורק כנס אחד כזה. כנס שיהיה מיועד למשרדי תפקידים. זאת כבר השנה העשירית, אני חושב, שמתקיים בגור, כי זה כבר בגור 10. ולשם כך שלחנו את הכתב השוודי שלנו, מתוך בעצם השלוחה השוודית של כנס עולמות, ניר שרון, נראה שם את אחד מאנשי הכנס. ניר, אליך. אז בואו ספר לי קצת על הכנס שלכם, מה אתם עושים פה בשישי שבת. קודם כל, אנחנו מאוד שמחים לארח כאן, אורח מכנס עולמות, ואכסניה מכובדת זו שהכנו במיוחד בשבילך. ובכן, אתה שאלת מה מקבל לנו בכנס ויגו במהלך סוף השבוע הקרוב. ובכן, בכנס ויגו במהלך סוף השבוע הקרוב מצפה המון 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 כיף, לדוגמה. מצפה לנו כמובן מחר, ביום שישי, כבר בבוקר, ישנה הרצה מצויה של פרויקט האקסטרים. אתם יודעים מה זה אקסטרים בעולמות? זה משחק גדול עם הרבה משחק תפקידים ואנשים הולכים וכיסאות זזים ושולחנות עפים באוויר ודפים ובלגן, בלגן, בשבע, בחמש וחצי, כמובן, יש לנו את הפאפקון בפאב הקיבוץ בעיר שנמצא בעיר, הקיבוץ בעיר שאני יודע, פאפקון פיראטים, יאר! בשמונה בערב במשחק חי של וורוולף, משחקי D&D של צוות השרה לכל אורך היום. בשבת יש לנו את המשחק טלנובל הבא. מרגש, נכון? מרגש. מרגש את כולנו, כולנו התרגשנו. הרצאה על כל מה שרציתם לדעת על משחקי תפקידים ולא העזתם לשאול. ופחות או יותר, כן, זה אלה האירועים, ושוב כמובן מגוון עצום של משחקים בכל מיני שיטות, בכל מיני גדלים, בכל מיני שיטות, ובכל מיני, עם כל מיני סוגים של קוביות, D&D, מה שבא. תגיד לי פה, מה זה פה, צבי הים שאני אוהב? זה לא צבי הים, ניר. זוהי כמובן הופעת האיחוד החד פעמית של צבי הים שנערכת בפעם השנייה בשבת הקרובה בשעה 21:00 כאן, ממש בעולם שנמצא מאחורינו כאן. אתם לא יכולים לשמוע, אבל החזרות בעיצומן. אוקיי, אז שמענו שאתם חוגגים עשור פה בביגו. 10 שנים, לא סתם עשור. כן, אז אנחנו יכולים לך מהפתעת שלך. מה אתה אומר? בבקשה. איזה יופי, ממש איזה נראה. נראה שלך מהפתעת שלך. לא נורא, גם אנחנו בצוות ביגו, מלבד הכנסת האורחים שהכנו כאן בשבילך, הכנו שי צנוע ביותר. בבקשה, 50 שקלים לקניות במגוון מרשתות הארץ. בבקשה, שי צנוע מכאן לכאן מכנס ביגו, נגד הסלמות. בבקשה. תודה. סיפר טוקר. העיקר הכוונה. כמו שאתם רואים, היחסים בין ביגו לעולמות הם יחסי ידידות אמיצה, ואנחנו רוצים להודות למיכאל שהיה איתנו כאן, ובחזרה לך רגע. אני רמה את בוריס ולהקתו, שיעשו מה... שלום. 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 אני פה, היו הרבה אירועי פילקים בעולמות, ומה שנשאר מהם באירוע סיום זה רק זה.
אז קודם כל אני אגיד שהייתה תחרות נולד בפילק הרביעית, ומי שבחר פה זה אלי בר יעלום, המפילק אור, שהיה מבוסס על השיר אור של שושנה דמני נדמה לי, שהיה פילק מעולה. ואנחנו נשיר פילק אחר, שאני כתבתי שהוא מוקדש לכנס בנושא מדעי הקסם, שהוא מדבר על מדע וקסם, ואנחנו קבוצת מדענים ומכשפות. אנחנו נקראים אנסמבל הקפלה פאוזה, ואנחנו מחיפה. שעתים הם לא תמיד יוצאים כמו שתכננת. נתתי לא מזמן לשמור שאושתי שוב שנשתבר. עשיתי לזה מספורים, אז מנוס פתאום צמחו לי זוג עדניים. Телезамен суспони Ванити ти Пробему и метку Акестен Мехашет фоткос Мим шаманим Погани Ах лорет лихо Лазорли Утас да пейза עכשיו משהו לא היה לנו מלא זמן, אנשים שזוכים בדברים, זה תמיד כיף. ויש לי אפילו טקסט. במהלך הכנס נערכה הגרלה בין כל מי שהזמין באשראי 9 כרטיסים ומעלה, וכרטיסי האשראי של שניים מבקרי הכנס בעצם לא יחויבו על הכרטיסים שהזמינו. זה נחמד מאוד, נכון? זה אחלה. תזמין מלא כרטיסים, זה ישתלם לכם אולי במקרה. בעולמות עד פעם אחת. האנשים שזכו בביקור חינם לגמרי בעולמות, בלי שיצטרכו להתנדב בכל מיני דברים כמו קומנטרי מוזיקלי, או תסקית, או כל מיני תחרויות טריוויה, או להנחות אירוע סיום, לדוגמה, כן, אמרתי, תסקית זמר, סליחה, בבימוי רותם ברוך. אנשים שזכו בביקור חינם בעולמות הם זיו גור אריה, ואיילת מרקוס. Whatever makes you happy. ועכשיו אנחנו נראה סרטון קצר שבעצם מסכם את היומיים האחרונים של הכנס. Party with you, come on now. Celebration.
או ערכה את זה, אני לא יודע מי זה היה. שוב? רוני דורון. רוני דורון? רוני דורון! אגב, מהזווית שבה אני יושב, נראה שני הוידאוים האחרונים צולמו מסך רחב, אבל הוקרנו מסך מלא. ולכן אני לא מאשר אותם. בדיוק, כבס! אם היומיים האחרונים לא כך סיפקו את מנת המדע בדלי הפנטזיה או החנונים ככלל השנתית שלכם, אז אני רוצה להזמין לכאן את יואל ויינגר, אולי אפשר את שחר. תעשה ביטוי בפנטזיקון של המשך השנה. אז זהו, בבקשה. שלום לכולם. אני אנצל את ההזדמנות הזאת שאני על הבמה, ואני אגיד תודה רבה לתומר שלו. עבודה מדהימה, הייתם, ראיתם. זהו, עכשיו אני אשתי. טוב, האירועים עתידיים. תיקון לתקנון! הכנס הבא של האגודה הוא כנס ביטחון, מתקיים בזמן תקוע הספר, ויהיה כנס שמתעסק בנושאים ספרותיים, הוא כנראה יהיה חצי יום. הכנס הבא אחריו הוא פנטזיקון, כנס שמוקדש לנושא פנטזיה, שיהיה אי שם באוגוסט, כל האירועים יפורסמו באתר האגודה ובאתר. אני רוצה להוסיף את עבודותיי גם כן לתום ולבחורים וכל אנשי הסגל הנפלאים, המתנדבים המדהימים והמרצים והקהל, כנס באמת מהטובים שאני זוכר מזה הרבה זמן. עליתי לא טוב, לב
בלי שהצער נשטף נעלם. אנא הבן כי אני עוד פוחדת, לפרחה כמוני קשה להגיד. הפת ראשי אחר שמתרחש כנראה כל חודש פעם. זהו, נגמר.